מצלמת קנון פאוורשוט A580. 80 מיליון פיקסלים, הזום האופטי שלה כפול 4. המסך שלה 2.5 אינץ', הרגישות שלה 1600 אסה, המעבד שלה הוא חדש, הוא דיגיטל 3, שזה אומר שהוא גם אין לו כמעט דיליי. הצילום הווידאו שלה VGA ללא הגבלה. הכרטיס שמשתמשים זה SD, זיהוי פנים, ביטול עיניים אדומות, ובמקרו עד 5 סנטימטר.